לכולם, וזה המדריך המלא לאיך משיגים מלא עוקבים בטיקטוק. אז פשוט בואו נתחיל. נכנסים לחנות שלכם בטלפון ופשוט רושמים עוקבים בטיקטוק בחינם. יש לכם כל מיני אפליקציות, תורידו אותה. וכמו שאתם אומרים, גם פה יש לכם מלא, פשוט מלא עוקבים, וגם בקיצור פשוט תורידו. אני עכשיו מחקתי בשביל להראות לכם. וכן, וזה ירד, אז עכשיו זה פתח. ופה אתם תעשו ככה, ופה תרשמו את השם שלכם בטיקטוק, את השם משתמש. אני ארשום את שלי, ובקשה תעקבו אחריי גם בטיקטוק. רגע, אני אכתוב את זה בעברית כי זה לא תופס פה. אוקיי, סבבה. והנה, אוקיי, אז מתי שיש לכם פה למעלה שאתם בלייקים, שזה מעלה לכם. אנחנו עכשיו מדברים על עוקבים, אז אם יש לכם פה למעלה, אני אצביע על זה בעריכה. אם יש לכם פה 22 כוכבים, אתם הולכים ל-followers, ליד הלייקים, ופה זה מראה את כמות העוקבים שלכם. לי שם עמוד והיה לי 2,000 עוקבים, אבל לא נורא. אז רואים כמה, אם יש לכם 22 אז, או 20, פשוט עושים ככה, ואתם מחכים כמה דקות, ואז יש לכם, תעשו פשוט אוקיי. ומה שעכשיו אתם עושים זה בעצם הולכים לטיקטוק שלכם עוד רגע, ופשוט עושים דבר כזה, פשוט מוחקים את זה מהאחסון, נכנסים שוב ל-92 עוקבים. בואו נראה כמה עכשיו. אוקיי, לאט לאט זה מתחיל לעלות, ואנחנו נחזור לפה, והנה זה טוען, הנה התחיל לעקוב אחריי, ובואו נראה. הנה 93, היה לי 92 ועכשיו 93, וזה לאט לאט מתחיל לעלות. ואנחנו נעשה ככה ותראו שזה ממש הולך. נחכה כמה דקות ותראו כמה זה עולה. אוקיי, עכשיו חוויתי את עמותת תמונת פרופיל וגם את העמוד שלי, ותראו, יש לי 160 עוקבים וזה ממש עובד. לכו תנסו את זה. אז זה הכתוב שלנו חברים, אני מקווה שבאמת עזרתי לכם. וכן, אז לכו להוריד את האפליקציה, נראה את השם שלכם. זה השם שלכם, פשוט תכתבו טיק פלוס, וזה מה שיהיה לכם. אז תורידו את זה, וגם יש עוד אפליקציה רוצים עוד שאני אעזור לכם איך לעשות את זה, תרשמו למטה בתגובות. ביוש. מקווה שאתם עזרתם. תרשמו להראות לי, תעקבו אחרי גם בטיקטוק.